שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה כאן במעלה אדומים, והיום אנחנו רוצים להתעסק בסוגיה די מדאיגה. דוח המודיעין חושף את ההפתעות שאיראן מכינה לישראל. משמרות המהפכה הגיעו ליכולת של ירי של טילים בליסטיים וטילי שיוט לעבר ישראל למטרות ממוקדות, לבסיסי צה"ל, למקומות מגורים, מקומות שנמצא שם אחוזי אוכלוסייה צפופה, כדי להשיג כמה שיותר מטרות בהשמדת אוכלוסייה המונית. האמריקאים מביעים דאגה להשתוללות האיראנית במרחב של המזרח התיכון ולריצה של איראן להגיע לידי נשק גרעיני, וכל העולם כבר יודע שעשו הנחה משמעותית בהסכם הגרעין עם איראן להעשרת האורניום, ואיראן כמובן עושה ככל העולה על רוחה, כמו תמיד, חתימות לחוד, ואיך אומרים, אותיות פורחות באוויר, מה שכתוב ומה שרוצים בשטח עושים בשטח, וממילא הדאגה הולכת ומחריפה בקרב חוגים שונים ואפילו חוגים של המודיעין בישראל, והכי גרוע תלית על כולנה, הדובדבן שבקצפת, זה כמובן החיבור של איראן לנשיא רוסיה, שכמובן הוא פוטין ולדימיר, וולדימיר פוטין ואיראן עושים יד אחד, ופוטין בלי סוף ממשיך לתקוף את אוקראינה. וגם שזה כבר old fashion, כולם חושבים שהוא כבר הפסיד. היינו בטוחים שאחרי חודש, חודשיים, תתלקח המלחמה למלחמה כלל עולמית, ומה שיקרה זה שחלק מהצדדים יתפסו צד עם רוסיה ואיראן, וחלקם עם ארצות הברית ובנות בריתה, מה שלא קרה. אתה רואה שרוסיה לכאורה יצאה עם תדמית מאוד אומללה של לוזרית, והוא ממשיך להתקיף שם את אוקראינה. אני לא חושב שהוא יודע איך לצאת מהמצב הזה בעצמו. יש עליו שמועות שהוא חולה, יש שמועות שהוא בכלל רוצה לפוצץ את הכל בעצמו ותמות נפשי עם פלישתים. אף אחד לא בדיוק יודע מה עובר בראש של הרוסי הזה, אבל מה שבטוח שהוא משחק רולטה רוסית על המדינה שלו, ולא אכפת לו ללכת על כל הקלפים ולהתאבד, להיות שהיד רוסי. השאלה מה הולך לקרות ברגע שרוסיה התחברה לאיראן, ואיראן ורוסיה הם יד אחת נגד ישראל, גם שישראל השתדלה מאוד לשמור על איפוק וסטריליות ואובייקטיביות כלפי רוסיה, ברגע שר החוץ לשעבר, מר יאיר לפיד, הביע את דאגתו ומורת רוחו נגד התקיפה באוקראינה, ואז ולדימיר פוטין התעצבן מה בדון מדינת ישראל מתערבת, וכמובן הוא שחרר הודעה לטלוויזיה ולכל המדיה, שאיראן מאוד מודאגת מההתערבות הישראלית בפשעים שהם עושים נגד העם הפלסטיני, ואז נכנסנו, תודה רבה ליאיר לפיד, בוא נגיד לו תודה רבה, זה ההזדמנות, זה הבמה, תודה רבה שהכנסת אותנו לצרה הזאת, והפכת את פוטין לאויב שלנו עם ההצהרות חסרות הטעם, וזה כל כך לא נכון לעשות את זה, וזה כל כך טעות פוליטית, אבל כמובן שכבר טעויות פוליטיות יש לבחור הזה כבר הרבה זמן. וכל המצע של המפלגה שלו קמה על כמה המפלגות האחרות לא טובים, ולא מה המפלגה שלו כן יכולה לעשות, במקום לראות את החצי כוס מלאה. אני לא נכנס לפוליטיקה. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, שעכשיו אנחנו צריכים להיות די מודאגים, לכאורה, מכל התרחישים שקורים במזרח התיכון, מה יקרה לילדים שלנו. אנחנו יכולים להגיד עלינו, מה שיהיה יהיה, למות, למות, נהיה לפחות, לפחות נמות על קידוש השם, הקדוש ברוך הוא יעזור. אבל מה יהיה עם הילדים, מה יהיה עם הנכדים? הגמרא אומרת שאדם לא יכול לעלות להיות ראש סנהדרין, ואפילו לא חבר מתוך חברי הסנהדרין, אם אין לו ילדים. למה אדם שאין לו ילדים הוא אכזרי, לא אכפת לו. שיפול טיל, יאללה, שילך הכל. אבל כשיש לו ילדים הוא חושב על הילדים שלו, הוא חושב על הנכדים, הוא חושב על דור העתיד, הלב יותר מתרכך, וממילא אנחנו צריכים לחשוב מה הולך להיות. אז אני לא הולך לעשות שיעור עכשיו של
נבואות שהתגשמו, או נבואות עתידיות, או כל מיני כאלה. היום אני כן רוצה לדבר על חורבן העולם. אולי באמת זה מה שחז"ל אומרים שעתיד העולם להיחרב. יבואו פצצות גרעיניות מאיראן, וכמובן איראן תגרור אחריה את כל העולם כולו, כיוון שחלק יתפסו את הצד האיראני וחלק את הצד האמריקאי, ומה שיקרה זה שהעולם יתחלק לשתיים, כבר לא יהיה מישהו שהוא יוכל להישאר מחוץ למלחמה ולהגיד שהוא סטרילי, הוא מהאום. אפילו אנשי האום כמובן ידועים בנטיות הפרו-פלסטיניות שלהם ובשנאה התאומית לישראל. וכמובן, היכולת ההבאה הישראלית כושלת מתחת לכל ביקורת. אין להם יכולת הסברה, והפלסטינים כמובן יש להם פור גדול מאוד, כיוון שחצי מהעולם הוא ערבי, אז ממנה העולם הוא הרבה יותר פרו-פלסטיני מאשר ישראלי. ולכן אני לא נכנס עכשיו לכל מיני נבואות וספקולציות ומה עתיד להיות, אין לי רוח הקודש, אני בסך הכל עומד מתוך הספרים כמוכם, אין לי איזה כוח בלתי קונבנציונלי שינבא לי את העתיד, ופתאום אני רואה ואני מרגיש, אני לא רואה ואני לא מרגיש, ובקושי מסביבי ומימין ומשמאל אני רואה ומרגיש. אבל כן אני יכול להשתעשע איתכם בדברי תורה. הלא חז"ל אומרים פעמיים בש"ס, סנהדרין צדיק ז', ראש השנה למד א', אמר רב קטינה, שיט אלפי שנייה ועלמה וחד חרוב. העולם הזה במתכונתו עתיד להתקיים 6,000 שנה, ובאלף השביעי, או לפחות לקראת האלף השביעי, העולם עתיד להיחרב כליל. זה מה שהגמרא אומרת. נחלקו בגמרא אביי ותנא קמא, כמה העולם עתיד להיחרב, האם הוא עתיד להיחרב, רב קטינה אומר 1,001, היינו האלף השביעי, ואביי אומר 2,000, שביעי ושמיני. אבל זה כבר אחרי החורבן. אני שואל מתי החורבן הזה צריך להגיע, והחורבן הזה אמור להגיע לקראת סוף האלף השישי. נשאר לנו כמה זמן עד סוף האלף השישי? נגיד 200 שנה עד סוף האלף השישי, שחז"ל אומרים שבתוך ה-200 שנה האלה צריך להיות מלחמת גוג ומגוג, וכנראה על זה אנחנו מדברים, על מלחמת כלל עולמית, שכל העולם כולו ייכנס לתוך הקלחת להיפרע מהם. ועשיתי שיעורים כבר על גוג ומגוג, והזכרתי שלושה מטרות מובהקות מדברי רבותינו, למה הקדוש ברוך הוא צריך להביא את הגאולה במלחמה. הבאתי את הגמרא במסכת מגילה בדף י"ז, שהגמרא אומרת שם מלחמה התחלה דגאולה. אולי המצב כמו שעכשיו, המצב הישראלי, החברה משוסעת, החברה קטועה. דיברתי על זה בבית כנסת היעזדים, עשינו על זה שיעור בבית כנסת מוסייף בשבוע שעבר, הזכרתי בהזדמנויות שונות, עשינו גם כאן שיעור שקראנו לו הבירור האחרון, שאתה רואה שהחברה הישראלית כבר לא הומוגנית, כבר לא חולקת את אותם רעיונות. זה אף פעם לא היה, אבל בכתביות כזאת, בקיצוניות כזאת, בשנאה כזאת, רק עיוור לא יכול לראות את הכאוס והמדרון שאנחנו דוארים אליו. וממילא רבותיי, צריך לבוא לפה איזו מלחמה גדולה, והמלחמה הגדולה היא זאת שאחריה יהיה בנייה מחודשת של מדינה חדשה, של עולם חדש, של עולם מתוקן במלכות שדי, וזה חייב לבוא על ידי הריסת המוסכמות החברתיות המוכרות הישנות, ואחריהם בנייה של עולם חדש, של עולם שבו מלכותו יתברך מגולה עין בעין, ואף אחד לא יכול להכחיש את מציאותו יתברך בעולם. היה 6,000 שנה של זמן של הגיים, גיים אובר, בסוף האלף השישי, ומעכשיו יש עולם חדש עם אכילת המוכן של מה שהיה במשך ה-6,000 שנה. מתי החורבן הזה? מתי המלחמה כלל עולמית הזאת? מתי זה עתיד להגיע? אז חז"ל אומרים 6,000 שנה, ואנחנו יודעים שזה לאו דווקא צריך להיות 6,000 שנה שלמים. זה יכול להיות גם לקראת האלף השביעי, סוף השישי, זה אומר שאנחנו עומדים ערב המלחמה. זה אומר שאנחנו עומדים ערב הגאולה. אז מי שהוא יפקח את העיניים שלו ויקרא קצת בספרים ויפתח קצת במפרשים, יראה שהכל החצים מכוונים אלינו, לתקופה הזאת. סימנים שהתקיימו בעבר לא מתקיימים, הם כן מתקיימים היום. אז
על סימנים ובת כמה באימה ואיש אנשי ביתו וחוצפה יזגה, יש על זה בלי סוף דיבורים כבר עוד לפני אלפי שנים שכולם הרגישו בעצמם שהם אלה שהם הדור האחרון. הסימנים האלה מובאים בסוטה דף ממתת במסכת סנדרין בדף צדיק זין, ושם אנחנו מוצאים את הסימנים בת כמה באימה, ואיש אנשי ביתו, אנשי הגובלן ילכו מעיר לעיר ולא יחוננו, וחוצפה יזגה, ולא כבר הבאתי פעם את הרמה, יד רמה. רמה כותבים רש ממהי, רבי מאיר הבולאפיה. הוא כתב עם מי, אבל באמת זה עם א' הבולאפיה. על כל פנים, רבי מאיר הבולאפיה היה מרבותינו הראשונים דור אחרי הרמב״ם. לפני 750 שנה, והוא כותב בביאור שלו יד רמה על סנדרין צדיק זין, הוא אומר, אחרי שהוא קורא את זה שחוצפה יזגה, והבת מתחצפת לאבא, והבן מתמרד לאבא, וכל הסימנים האלה שמובאים שם, הוא כותב שם, ואחרי הסימנים האלה, תמה אני מדוע לא בא בן דוד בדורנו זה. הוא מדבר על לפני 750 שנה, מה הוא היה אומר היום? היום כבר הילד מזמין משטרה לאבא שלו, היום כבר בארצות הברית הגיעו לחקיקה כל כך מעוותת, שאם ילד בן 9 רוצה להתלבש כמו ילדה, מותר. ואם לא ייתנו לו, הוא יכול לתבוע את ההורים שלו. וזה מה שהיה עם טארגט, זה אחד הרשתות הכי גדולות בארצות הברית, שהם הביאו ליין של בגדים שהם של בנות, של בנים ובנים בנות, בנות מתלבשות כמו בנים ובנים כמו בנות ובנות כמו חתולים וחתולים כמו עכברים, ועשו עליהם חרם צרכנים, וטארגט הפסידה 10 ביליון דולר בחודש האחרון מהחרם צרכנים שעשו עליה. זאת אומרת, אתה רואה שכאילו נהיה כאן התארה של הטומאה, לקחו את הטומאה, קידשו אותה, מי שירצה לעשות ניתוחים, מי שירצה לשנות את עצמו, להיות טרנס, להיות... מגיל 8 כבר בארצות הברית, הכניסו את זה לתוך החינוך, יש בובות כבר. אני לא האמנתי, אני הלכתי לקנות צעצועים לילדים שלי כשהייתי במיאמי. אז כשנכנסתי לחנות, אז הילדים תמיד מבקשים ממני לקנות להם לגו. אז הלכתי, נכנסתי לחנות לגו, והיה שם כל מיני בובות. טוב, הסתכלתי על הבובות, יש לי ילדה קטנה בת 3, אמרתי, אני אביא לה איזה משהו. פתאום אני רואה בובה, אני אומר לכם, אינק, אני רואה שם בובה, שהבובה הזאת של ברבי, שכתוב עליה טרנס. עכשיו, על הברבי זה בובה של ברבי גבר, שעשה ניתוח לאישה ומתלבש כמו אישה. אם אני אראה לכם את זה, אתם לא תאמינו לבובה הזאת. זה קיים בעולם. אז עכשיו כשילד משחק עם זה, מה הוא מבין? איזה הזדהות, איזה התפתחות מינית תהיה לו? אני לא מבין כאילו איך זה הולך להיות. הילד, עכשיו מכניסים את הילדים לכאלה מחשבות שהוא בעצמו מבולבל עם עצמו. כל הזהות שלו משתנה. ולכן אתם רואים שהעולם הולך ודועך, לא יהיה מנוס ממלחמה כלל עולמית להחריב הכל ולבנות הכל נקי. הכל מתוקן, כי איך שהחברה נראית היום, אין לזה תקנה כבר. אתה רואה רק, אתה אומר כבר מה נשאר? מה נשאר? עוד דור אחד, מה יישאר פה? אם זה כבר ילדים בגיל 9 יכולים לעשות ניתוחים לשינוי ולהגיד אני רוצה להיות ילדה, ילד רוצה להיות אישה, אישה רוצה להיות גבר, גבר רוצה להיות חתול. אז זה כבר לא נשאר כלום. אז אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לקח את הכל, הגענו לשמרים, הגענו לעקביים, עקבתא דמשיחא, הגענו לסוף, ומה כאן חייב להיות מעכשיו איזה משהו כלל עולמי, ואתה רואה שזה הולך לכיוון. אז אם איראן הולכת ומחמשת את עצמה באופן מדאיג, עד שאפילו ארצות הברית, אחרי שתי עשורים, שתמיד הייתה נגד המדיניות הישראלית, והחליטה ארצות הברית לשתף פעולה ולשלב יד אחד עם המודיעין הישראלי, אז אתה רואה שגם ארצות הברית מבינה שהעולם הולך לכיוון למלחמה, ולא יהיה מדינה שתוכל לצאת מזה. אז האם המלחמה הזאת הכלל עולמית הולכת להחריב את כל העולם, כמו שחזל אומרים? אז חזל אומרים, במסכת סנהדרין צדיק זין וראש השנה למד א', אמר רב קטינה שיט אלפי שנייה והוא עלמא וחד חרוב, שנאמר ונשגב השם לבדו ביום ההוא. העולם יחרב והקדוש ברוך הוא יישאר לבד. זה מה שאומר רב קטינה. אביי אמר תרי חרוב, 2000 שנה הוא יהיה חרוב, שנאמר יחיינו מיומיים ביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו. זאת אומרת, אביי מבין שהעולם יהיה חרוב 1007, 1008, כך מבאר רש"י, ובאלף התשיעי יקים אותנו לתחייה ויהיה תחיית המתים. ככה מבין אביי לפי הפירוש של רש"י. מתיקוני הזוהר, תיקון למד ג' דף עין זין עמוד ב', עולה תמונה כמו רב קטינה, שעתיד העולם להיחרב
אלף שנה, שהחורבן יהיה אלף, והוא מקביל את זה לשבעת ימי השבוע. ואז הוא כותב שמה שהיום הראשון זה כנגד האלף הראשון, היום השני כנגד האלף השני. ככה הוא מבאר, האלף השישי כנגד היום השישי, לכן שישי זה יסוד, זה הטעם למה הזכרתי את כל הטרנס וכל הסטיות והסוטים והסטיות העצומות והניסיונות העצומים שיש בענייני הראיות, כי אנחנו באלף השישי, זה האלף של היסוד, זה הניסיון של הדור, זה ניסיון של שמירת הברית, מה שלא היה פעם, אדם פעם היה רוצה לחתום, מה חזל אומרים בחגיגת את זין, ילבש שחורים, יתעטף שחורים, ילך לעיר השכנה, יעשה מה שליבו, היום לא צריך להתעטף שחורים ולא ללבוש שחורים, אפשר לקרוא לתומעה לבוא אליך, ואתה הולך לבר, והתומעה מתחילה איתך, אתה כבר לא צריך להתחיל איתם, פעם, אלן, מה השעה? פעם, מה קורה? איך קורה? מה היום? היום היא מזמינה אותך, אתה יושב בבר, פתאום אתה מקבל מהמלצר כוסית, מה? זאת הזמינה אותך. אתה מסתכל עליה, ואיפה זה נגמר? אז זה נגמר בגיהינם, בסוף זה גיהינם. בסוף זה גיהינם, מה שיהיה בדרך זה דברים אחרים, אבל בסוף זה גיהינם. ככה זה, מישהו אמר לי שהוא ישב ו... במועדון של סטרייט, כן? ומישהו הזמין לו שתייה. אתה מבין היום איזה דבר? ברוך השם, אהבת אחים, אהבת אחים יש לזה. בכל מקרה רבותיי, יכול להיות שאנחנו מתקרבים כבר לסוף האלף השישי, ובסוף האלף השישי יתחיל החורבן, ולא צריך להגיע לאלף השביעי כדי שיגיע לחורבן. למה? כי ערב שבת יש תוספת של קבלת שבת. ואם אתה אומר שאנחנו באלף השישי, אז באלף השישי אנחנו כבר נכנסנו כבר לפלג המנחה. זאת אומרת, אנחנו אחרי קבלת שבת של ערב שבת. הזוהר מבאר כמו רב קטינה שיהיה חרוב יום אחד, יום אחד, יום של הקדוש ברוך הוא זה אלף שנה, שנאמר אלף שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור. אז אם יום אחד זה אלף שנה, יום השבת זה האלף שעתיד להיות חרוב. אחרי שבת יש סנדי אחר, עזבו אותו. אז רק אלף שנה הולך להיות חרב. אנחנו נמצאים באלף השישי, בסוף, אוטוטו קבלת שבת. אדם שמתפלל במנחה של שבת עושה אותה early, מקבל מנחה של שבת מוקדם, בשבילו כבר נכנס שבת. השאלה אם הקדוש ברוך הוא ירצה למשוך את הגלות עד צאת הכוכבים, או יעשה קבלת שבת בפלג המנחה. אנחנו מקווים שזה יהיה בפלג, אבל אם זה יהיה בפלג, אז יקונו, יקונו, it's coming soon. אמרתי את זה כבר בהזדמנויות אחרות, את הפירוש המבעיל של הרמב"ן. רבנו משה בן נחמני, שהמרחו כותב עליו אחרון המקובלים המובהקים שקיבלו ממשה מסיני, זאת אומרת משה העביר למשה לזקנים, זקנים לנביאים, זקנים לנביאים לחכמים וכו' וכו' וכו', עד שהגיע לרמב"ן והוא נקרא אחרון המקובלים, אשר רבנו הארי מקובל זה כבר מאליהו, זה לא כבר מפל פה ממשה רבנו, זה מאליהו, זה כבר משהו אחר. אבל הוא קורא לו אחרון המקובלים, והרמב"ן עליו השלום כותב, הרמב"ן על הביאור שלו על שיר השירים, על הפסוק ומתיים לנותרים וכו'. אז הוא כותב שמה חשבון למתי יבוא המשיח, ולפי החשבון של הרמב"ן נשאר לנו עוד 18 שנה. זה לפי החשבון של ה-18 שנה, זה הקץ של בעיתה. אחישנה, היום אם בקולו תשמעו, סנדרין צדיק ח', היום אם בקולו תשמעו, היום יכול לבוא המשיח אם נהיה ילדים טובים. אבל איפה ילדים טובים? איזה ילדים טובים? בינתיים מלחמות אחים יש, מלחמה סוערת, חברה משוסעת, חברה של שנאת חינם, שכבר כתב החפץ חיים שלא יבנה בית המקדש, לא נחרב אלא על שנאת חינם, כדי מוכח בגמרא יומת ת' עמוד א', ולא ייבנה אלא על אהבת חינם. אז היום ברוך השם יש הרבה ארגוני חסד ויש אהבת חינם ואנשים אוהבים את התורה אבל כנגד זה יש כל כך הרבה שנאה. אתה רואה איזה מחלוקות תאומיות יש? אני כל הזמן לא מפסיק להשתאות כשאני רואה שנבחרה ממשלת ימין של 64 מנדטים ובאמת השמאל שולט. אז למה ללכת לבחירות? לא באמת, אז כנראה שלא צריך ללכת לבחירות אם זה ככה. מה? כי גם ככה השמאל שולט, אז מה זה משנה אם יעמוד?
אז יעמוד שמאלני בשלטון, או יעמוד ימני בשלטון, השמאל שולט, גם ככה. וזה מה שכותב הזוהר. זוהר בראשית חפאי, זוהר חדש דף מם, בסוף הימים הערב רב ישלטו. והזוהר כותב שמה חמישה סוגים ערב רב. דיברתי על זה בשיעור במוסיוף, אפשר לפתוח את הזוהר לראות את זה, אם אתם פותחים כדאי שתפתחו עם המתוק מדבש, הוא סיכם שמה עם המפרשים, את כל החמישה סוגים של הערב רב, והם שולטים, תרצה לא תרצה. אז מה זה משנה באמת, מה, מי יעלה, לא יעלה? הם השולטים, עד מתי? עד שהקדוש ברוך הוא ינער את תפוס כנפות ארץ וינער ממנה רשעים, ויחליט לעשות פה סדר, להראות מי בעל הבית. אבל בינתיים הרשעים חוגגים ועושים ככל העולה על רוחם. אז אם הקדוש ברוך הוא יחליט להכניס שבת מוקדם, אז זה צריך להיות לפני ה-18 שנה. אבל אם והיה והוא רוצה להכניס את השבת בצאת הכוכבים ולהביא את החורבן, זה יהיה עוד 18 שנה. זאת אומרת, לפי הרמב"ן, עוד 18 שנה החורבן הכללי חייב כבר להגיע. זה יכול להגיע לפני. אנחנו לא מפחדים, כי מי שילמוד תורה, ושאלו כבר תלמידיו של רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם מינצל מלחמת גוג ומגוג, צדיק חטא עמוד בית במסכת סנהדרין, אמר להם יעסוק בתורה וגמילות חסדים. זאת אומרת, תורה לבד זה לא מועיל, גמילות חסדים לבד זה לא מועיל, צריך קומבינשן, שתי הדברים ביחד. תורה זה רמז לחסדים, תורת חסד הלשונה, וגמילות חסדים זה שאתה עושה לפנים משורת הדין, נותן לאחר מהזמן שלך, מהכסף שלך, מהקשרים שלך, הגם שלא מגיע לו, אז גם איתך יעשו לפנים משורת הדין. כי קיימלן בדף ת' במסכת סוטה, כל מידותיו של הבורא ברוך הוא מידה כנגד מידה. אז אם אתה עושה עם מישהו לפנים משורת הדין, גם איתך יעשו לפנים משורת הדין. אין אדם מעני מהצדקה, אין אדם נפגע מהחסד, אין אדם מבזבז את הזמן כשהוא לומד תורה, עד רבה, הכל חוזר אליו בחזרה. כל שכן מצוות צדקה שנאמר והיה מעשה הצדקה שלום, שיביא עליו שלמות. אז לא צריך לדאוג. אם אנחנו רוצים להינצל מכל המלחמות והפורענויות, יעסוק בתורה וגמילות חסדים. זה קודם כל לפני שאנחנו מתחילים את הסוגיה, עוד לא התחלנו אותה, רק הקדמות. אבל לפני שמתחילים את הסוגיה, של להרגיע את רוחכם, שלא תפחדו ותוכלו לישון טוב, מי שיעסוק בתורה וגמילות חסדים ינצל. כמה תורה צריך לעסוק? אז זה ודאי, אני לא יכול להיכנס ללינק הזה כרגע, אבל מי שרוצה יכול לפתוח את השו"ת שלי, מרכבות תרגמן חלק ג' סימן כף ב' ביורה דעה, ושם הערכתי כמה אדם חייב ללמוד תורה, ואדם צריך ללמוד תורה בכל כוחו ביום ובלילה, כמו שכותב הר"ן בנדרים דף ח' עמוד א' ומביא הרמה, בשולחן ערוך יורה דעה סימן ר' מ' ו'. אז אדם צריך לעסוק בתורה ולקבוע לפחות עיתים, את בבוקר את בערב, כמו שכותב הבן יהוידע בשבת למד א', ומביא את זה המשנה ברורה בקוף נון איי, באור החיים כמובן. אז צריך שיהיה לו תורה לפחות שעתיים, כמובן כל המרבה ירבו לו, וגמילות חסדים, ולעשר מהזמן שלו, כמו שכותב האיגרות משה בחלק ד' באבן העזר, לעשר מהזמן שלו, כמו שמעשר מהכספים, לעשר מהזמן לטובת הציבור, לטובת אחרים. אולי נגע בסוגיה הזאת בשבוע הבא, אני עוד לא החלטתי מה אני אעסוק בשבוע הבא, אבל כל הסוגיה של מעשר זמן, לא מעשר כספים. מעשר כספים סוגיה ידועה. מעשר זמן לטובת האחר, לטובת הציבור, לזכות את הרבים. אפילו אתה לא צריך להיות דרשן, אתה לא צריך להיות אחד רטוריקן שיודע לדבר. אבל כן, יש לך זמן, אתה צריך להשקיע משלך גם לטובת אחרים, ומובטח לו שיחזור אליו. אדם לא מפסיד מזה, כמו שמוכח מהגמרא במעילה, בדף י"ז, שאדם לא מפסיד מהמצוות אף פעם. בכל מקרה. אז אם הקדוש ברוך הוא יחליט להכניס שבת מוקדם, אז החורבן הזה צריך לבוא מהר. מהר. האם הדברים האלה של הגמרא הם חייבים לקרות או לא חייבים לקרות? חורבן כלל עולמי חייב לעשות או לא חייב לעשות? אם אמרנו איראן מעשירה אורניום, ואמרנו מלחמה כלל עולמית, ואמרנו לא יישאר אף מדינה שהיא תהיה ניטרלית, אלא כולם יישאבו לתוך המלחמה הזאת ברצונם או על כורחם, אז ממילא זה מלחמה שאלה יזרקו גרעיני, ואלה יזרקו בלתי קונבנציונלי, ואלה יזרקו על אלה, ואלה על אלה, והכל הולך להיחרב. הרי 6,000 שנה אבל מה וחד חרוב? האם החד חרוב הזה, האלף השביעי הזה שעתיד להיות חורבן, הוא יבוא על ידי הטילים? זה מה שהתכוונו חז"ל? שלקראת הסוף כולם יתחמשו ויבואו טילים? זה הכוונה? או איזה חורבן מסוג אחר? אז האם חייב או לא חייב לבוא החורבן הזה? הרמב״ם כותב לא.
לא, כך כותב הרמב"ם, מורה נבוכים, חלק ב' סימן כ"ט, אני קורא. הפסד זה של העולם והשתנותו הוא דבר שלא בא אלינו בעניין זה לא מנביא ולא מדברי חכמים. ראית איזה נביא שדיבר על ארמגדון? ראית איזה נביא שדיבר על חורבן כלל עולמי? אין. וראית חכמים שדיברו על זה? מה ראיתי? זה גמרא, רב קטינה, הרגע קראתי לך, למה הרמב"ם כותב שלא? אז הרמב"ם מתייחס. ועוד, מה שאמרו שיטה אלפי אבה, אלמה וחד חרוב, אינו עדר המציאות. וזה מאמר של יחיד בגמרא, ולא חייב שהלכה כמותו. כך כותב הרמב"ם, וממילא הוא מסתייג מכל המאמר הזה והנבואה השחורה של רב קטינה שעתיד העולם להיחרב. חולק עליו נחרצות הרשב"א, והרשב"א יכול לחלוק עליו. רבי שלמה בן אדרת היה מרבותינו הראשונים, לכן ראשון יכול לחלוק על ראשון, אבל אחרון לא יכול לחלוק על ראשון. זה אי אפשר, זה בלתי אפשרי, זה לא דרך כבושה שהלכו באבותינו מעולם. מעולם לא חלקנו על ראשונים. היו כאלה שחלקו, כמו אחוות יאיר חלק על ראשונים, מצאנו לו כל מיני סוגיות שהוא חולק על הראשונים, אבל רוב העולם ראשון חולק על ראשון. עכשיו רמב״ם היה מרבותינו הראשונים לפני 800 שנה, הרשב"א אותו דבר, מרבותינו הראשונים. שאלות ותשובות הרשב"א, קודם כל מי זה היה הרשב"א? רבי שלמה בן אדרת היה רבה של ברצלונה. היה גאון גדול בספרד, בשנת 1235 הוא נולד, הוא קיבל שאלות מכל העולם היהודי, כולם סמכו עליו. מספרד, פורטוגל, צרפת, אשכנז, טורקיה, צפון אפריקה, איטליה, אפילו מיישוב המדולדל בארץ ישראל, הרשב"א קיבל שאלות, בלי הגזמה, יש בשולחן ערוך אולי מאות פסקים שנפסקו על סמך הרשב"א. אפשר לראות אותם מצוטטים בבית יוסף, הוא כתב פירוש לתלמוד, אין לך ישיבה שלא מזכיר את הרשב"א, אין ספר הלכות יביע עומר ומטה. כולם מזכירים, או ומעלה, כולם מזכירים את הרשב"א על כל סוגיה, בהלכה, בהגדה, בפירושי המשניות, הגמרות. הוא היה דמות מיוחדת, רבה של כל צפון אפריקה, אחר כך הוא נהיה, מכילה, זה היה הריבש רבה של צפון אפריקה, הוא היה רבה של ברצלונה, כמו שהזכרתי. יש לו תשובות עצומות, יש לו המון המון תשובות, מה שמיוחד בראשונים, הם היו נשאלים שאלות גם בהשקפה, בראייה, בהבנה יהודית, באגדה. היום אם אתה תראה בשוט של אחד מהגדולים שאלות באגדה, מה יגידו עליו? רצה למרוח סימן, אז הכניס פה אגדות, הוא לא כל כך חזק בהלכה. אבל בראשונים אתה לא רואה את זה. כל הראשונים נשאלו שאלות בהלכה, בהשקפה, באגדה. לחתם סופר יש אפילו תשובה אחת שהוא כותב לתלמיד שלו. תלמיד שלו. תשובה מדהימה, שו"ת חתם סופר ס"ט, והוא נשאל שמה על ידי תלמיד שלו שאשתו ממררת לו את החיים. ככה, כמה פלא, פלא פלאות. אשתו ממררת לו את החיים, והחתם, והוא שואל אם כדאי לו לגרש את אשתו, לא כדאי לו לגרש את אשתו, והחתם סופר כותב שמה שאם תסלק אותה, אז ימררו לך את החיים מכיוונים אחרים. אז מה אתה צריך את זה? נגזר לבן אדם כמה איסורים להתייסר, כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. עול מלכות זאת אשתו, רמז למלכות. ועול דרך ארץ זה העניינים של העולם הזה. והוא כותב שמה, ואם אף על פי כן היא ממררת אותך, טוב לגבר שיסבול קצת. ככה הוא כותב. אני בטוח שהוא כתב לו בחזרה קצת, אבל לא הרבה, והיא ממררת אותי הרבה. אבל על כל פנים רבותיי, יש שאלות בחתם סופר שאנחנו מוצאים כל מיני מתוקים אצל החתם סופר. שם הוא, מישהו, אחד השאלות שם, מישהו שואל אותו שהוא הפך להיות רבי של קהילה, והקהילה ממררת אותו, הבעלי בתים, אם כדאי לו לפרוש. ואז הוא כותב שמה שלכל מדרגה בקדושה יש קליפה, אם יש קליפה נגדך זה אומר שאתה בקדושה, לכל יעקב יש לבן, אם אין לך לבן סימן שאתה לא יעקב. הוא אמר את זה גם על גחזי ואלישע, אבל על כל פנים, שאלות ותשובות הרשב"א, חלק א' סימן ת', לדעת רב קטינה שהעולם כמנהגו נוהג 6,000 שנה ובסוף חרב, כי לא יקונו חורבן אלא לדבר נפסד ונגרע, לא לדבר שתתעלה מדרגתו. הוא אומר זה לא חורבן שיהיה התעלות מדרגות, אלא חורבן ממש. מה זה חורבן? משהו נחרב, נשרף, נאבד, קלה, עבד. ואילו היו הדברים האלה בטלים אצל החכמים, למה כתבו את זה רבינה ורבשי בתלמוד? וזה ראיה חזקה.
ואם היה על זה איזה מחלוקת, למה רבינה ורבה שלא כתבו ש... ולא היא? הם לא כתבו ולא היא, הביאו את המאמר בסתם. 6,000 שנה העולם נחרב, רק נחלק הבעיה על רב קטינה. אם 1,000 נחרב או 2,000 נחרב, אבל זה שנחרב, אף אחד לא חולק. ואם זה היה דבר לא מוסכם, כותב הרשב"א, בהכרח שהיה צריך להעיר על זה בגמרא, ומעצם זה שלא העירו, מלמד שזה חייב שיקרה חורבן העולם. היה אדון יצחק אברבנאל שהיה דמות פלאית בזמן גירוש ספרד, 1492, הוא נולד בפורטוגל ב-1437 למשפחה מיוחסת עד דוד המלך. היה מיוחס עד דוד המלך, מונה לשר האוצר של פורטוגל ואחר כך שר האוצר של ממלכת קסטיליה שבספרד. מה שמיוחד בביאור האברבנאל, הוא מתייחס לכל הפרשנויות של הנוצרים בתקופתו, הוא בקי בהיסטוריה המוסלמית, הוא בקי בהיסטוריה הנוצרית, הוא יודע לקשר אותם עם הפוליטיקה של ימיו, מדהים ללמוד אברבנאל. חבל שברוב ההוצאות של הנביאים כתובים השמיטו אותו, ולמה השמיטו אותו? כי הוא כותב המון, המון. לא שהוא כותב באריכות, יש לו מה לומר. יש הבדל, יש אחד, הבוחן אומר לו תמלא לי דף פוליו, אז הוא כותב ומורח לך, אבל אברבנאל לא מורח, הוא לא חוזר על דברים, פשוט הוא כל כך שופע שיש לו המון מה לומר. הוא היה יועץ למלך שבנפולי באיטליה ובגירוש ספרד, הוא החליט לכתוב 3 ספרים לחזק את האמונה היהודית, שלא ירגישו רע ולא ירגישו מקופחים, זה שעזבו את כל הממון שלהם בתולד או בספרד וגלו למדינות אחרות, והוא כותב 3 ספרים, כל ספר פצצת אטום יותר מהספר השני. הספר הראשון מעייני הישועה, פירוש על הנבואות של דניאל. הספר השני ישועות משיחו, כל סוגיית המשיח. הספר השלישי משמיע ישועה על ענייני הגאולה. חוץ מזה יש לו ביאור על התורה, גם הוא כדרכו בקודש ארוך, ובפרשת באר הוא כותב בלשון הזאת. אתה רואה שדעת רב קטינה שהעולם יחרב מאומת בנביאים, מוצדק אצל המדברים ברוח הקודש, מקובל אצל חכמי ישראל הקדושים, ומה לנו עוד להביא ראיות על דברי קבלתם? ואם כן, הדעה הזאת של הפסד העולם הוא אמיתי וראוי לכל מי שבשם ישראל יכונה להאמין בו. זאת אומרת, הוא חתך באופן נחרץ כמו הרשב"א נגד הרמב"ם, שהרמב״ם כותב דעת יחידית, אולי לא יקרה, למה לא שמענו עליו יותר, ולעומת זאת הרשב"א והאברבנאל נוקטים יד אחת שחייב שזה יקרה. רב סעדיה גאון שהיה עוד הרבה לפני כולם, הוא עוד מתקופת הגאונים, זה 1200 שנה, 1300 שנה, זה תקופת הגאונים, רב האי גאון, רב סעדיה גאון, רב שרירה גאון, רב נטורנאי גאון, ריץ גיאת, רבנו חננאל, כולם היו מהתקופה שלפני 1000 שנה, היו כמעט הספרות שנשאר לנו ממנה, היא דלה ואינה. יש לנו את השליטות לרב החי גאון, יש לנו את ספר האמונות והדעות לרב סעדיה גאון, אין הרבה יבול תורני מאותה תקופה קדומה של הגאונים. הראשונים כתבו המון, אבל הגאונים לא כתבו לרוב פשיטות הדברים. כנראה היה דברים פשוטים להם, אז לא שאלו אותם כל כך הרבה. ספר האמונות והדעות רב סעדיה גאון כותב ככה, כיוון שמגעת יכולתם של השמיים והארץ עד הקצה ואחרית פעולותיה כבר בטלה וחלפה, ואז עבד הגשמי ובטל הגולם וחזר להיעדרתו ואפיסתו כמו שהיה מקודם היותו. אני בטוח שלא הבנתם כלום. עכשיו למה לא הבנתם? כי ככה כל הספר. יש לו סגנון של שפה מאוד מאוד ספרותית גבוהה, צריך להתעמק. אני לא יודע, לא מכיר ספר שיצא פירושים על רב סעדיה גאון, אתה צריך להיכנס לתוכו כדי להבין מה הוא מדבר. רב סעדיה גאון כותב שכל דבר בעולם יש לו חומר, והשמיים והארץ נבראו מחומר. הרי הגמרא אומרת אפילו בית מסכת חגיגה, מהי שמיים? אש ומים. לקח אש ומים וטרפן ביחד והעמידם בשמיים. הארץ מיסוד האפר, אפילו האוויר הוא מציאות, יסוד הרוח. יש לך מים, זה יסוד המים. כולם מורכבים מארמה, ארמה, עפר, רוח, מים, אש. ארבעה יסודות, כולם מורכבים מזה. וכותב רב סעדיה גאון בהכרח שכל מה שהוא מורכב מארמה, יהיה לו ביטול.
יש משהו נצחי. הדבר היחיד נצחי זה אין סוף ברוך הוא. חוץ ממנו, כלום לא נצחי. אז אם העולם הזה הוא גשמי, אז גם השמיים והארץ, גם הארץ כבגד תבלה והשמיים ימלחו, גם השמיים וגם הארץ עתידים להיחרב. לפי רב סעדיה גאון, שגם השמיים עתידים להיחרב, אני כבר לא בטוח שזה מלחמת טילים ואורניום. כי מלחמת טילים ואורניום לא מחריבה את השמיים. היא מחריבה אולי את הארץ מתחת, אבל לא את השמיים ממעל. כנראה שמדובר פה על חורבן הרבה יותר מסיבי מהדמיונות שלנו על פצצות וטילים. משהו הרבה יותר מסיבי, גם השמיים אמורים להיחרב לפי רב סעדיה גאון. ככה עולה. בכל מקרה, רבי חיים משה לוצאטו, בספר מאמר העיקרים שלו, הוא כותב, העולם הזה יחזור לטוב עבור, זה הפשט, שיפסד צורתו וישובו המים במים כמו שהיה מתחילת הבריאה, ואחר שעמד העולם בטוב ובור, ישוב ויחדש בצורה אחרת נאותה למי שראוי לנצחיות, וישובו הצדיקים והתקיימו בו לנצח, נהנים בטובה אמיתית, כל אחד כפי מדרגתו. מה שהוא רוצה לומר, והוא מביא את זה גם בדרך השם, חלק א' פרק ג' או ט', העולם נקרא אדם גדול. האדם נקרא עולם קטן. אז כמו שהעולם הקטן, שזה בן אדם, מת, ומתקלה הזוהמה הגשמית שלו, ובתחיית המתים הוא יקום מזוכח, הוא עדין אותה דרך צריך העולם שנקרא אדם גדול לעבור. אז גם העולם צריך להיפסד, למות, להיחרב, ולהיבנות מחדש, כמו שבתחיית המתים הגוף נבנה מחדש. זה אותה אנלוגיה, זה אותו הדבר. גם האדם נחרב, גם העולם נחרב. כולם נדבקו בזוהמת הנחש כשהטיל זוהמה בחווה, בדף קוף ממבב מסכת שבת. וממילא האדם צריך להיחרב ולהיבנות מחדש, העולם צריך להיחרב, יתעכל זוהמת הנחש, והוא ייבנה מחדש בצורה נאותה, נקייה ומזוכחת, ומי שיזכר ייכנס למציאות הזאת. ורבנו הרי מסביר את זה יפה מאוד בספר עץ חיים, התהפכו אל מה שהיה. מה היה לפני הבריאה זה מה שעתיד להיות. הוא מסביר ככה, מסביר את זה במילים שלי קצת, אבל זה הרעיונות שלו. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, לא היה כלום. ואז הוא החליט לברוא את העולם מעין, היינו עין בעברית זה כלום, מעין ליש. מה שיקרה בסוף העולם זה להחזיר את זה מיש לעין, חוזרים למקור. וזה בדיוק עניין של נשיפה ושאיפה. זה בריאת העולם, והחזרה, הכל חוזר למקורות. הכל נסגר. ואז העשייה, כבר אין מה לברר, עולה ליצירה. וביצירה אין מה לברר, עולה לבריאה. והבריאה אין מה לברר, עולה להצילות. הצילות לאחף, אחף לאק, אק לסתיים ותאירו, אק סתימאה, עד שחוזר לאינסוף ברוך הוא ונסגר העולם. מה יהיה איתנו? רק הקדוש ברוך הוא יודע. שווה להיות ילדים טובים, רבותיי. שווה להיות ילדים טובים ולא לעשות בעיות, ולא לעשות בלגן, ולא לעשות עבירות. אז עכשיו הסברנו את העניין הזה של סוף העולם. לא הסברנו מתי זה עתיד להיות. דיברנו סוף האלף, אבל מתי? אז יש זוהר, בהידרא רבה, זוהר נסוק ולמד וו עמוד א', מה אני אגיד לכם? כל המפרשים של הזוהר הזיעו לפרש את הזוהר הזה. לא ברור. אני אקרא לכם, אולי אתם תגידו מה שהמפרשים לא אמרו. מחל אל התניינה, מהחלל השני של מוח הבינה, מתבקה ומתפשת חד מבועה אחרה, נפתח ונבקע קרום אחד שעל המוח, ומתפתחין 50 תרעין, ואז נפתחים 50 שערים. ומעילין 50 תרעין איתך דעד 50 יומין דאורייתא, ואז זה רמז ל-50 ימים של התורה, 50 שנין דיוב לה, כנגד 50 שנים של היובל, 50 אלף דארין, והם רמז ל-50 אלף דורות. דזמין קודשה ברוך הוא לאט ורוחלה, שעתיד הקדוש ברוך הוא להשיב את הרוחות ל-50 אלף דורות, ולשר יבה, ולהשרות בהם את הרוחות שלהם, והתקיימו לנצח ולא ימותו יותר, ובילה המוות לנצח, ומחה אדוני אלוהים פנימה מעל כל פנים, ל-50 אלף דורות. כל המפרשים של הזוהר הזיעו,
שברו, נשפכו ים של דיו ונשברו קולמוסים להבין מה זה שכותב הזוהר 50,000 דורות. איך יכול להיות שיהיה 50,000 דורות? רבנו מנחם מרקנתי, הוא היה מגדולי המקובלים הראשונים, פרשת בער בביאור שלו על התורה, כותב ככה, 7 שבתות שנים הם 7 שמיטות, רמז כי יחדש הקדוש ברוך הוא עולמו לשבע פעמים בכל שמיטה פעם אחת. לא תאמינו מה הוא כותב, מזעזע. אז אני מציע לכם להחזיק את הכיסא שלא טיפלו בטעות אחרי שתקראו מה שהוא אומר. הוא אומר שהעולם הזה אמרנו 7 שנים, 7 ימים, שבוע, כן? וזה מקביל ל1,000, אז כמה אלפים העולם הזה? 7. אז הוא רוצה לומר שיש לך 7 ועוד 7,000 ועוד 7,000 ועוד 7,000 ועוד 7 ועוד 7. כמה אלפים יש לנו? 7 פעמים של 7,000 דורות. זאת אומרת 7,000 כפול 7. והחורבן העולמי הכללי יבוא כאן ב-50. והיום אנחנו נמצאים רק בשני. זאת אומרת שכשאתה אומר שעוד מעט יחרב העולם ויתהפך, אתה טועה. זה אתה הולך לגמור רק את האלף, ה-7,000 של הסט השני. כאן אתה. ומה יקרה אחר כך? ימשיכו אנשים להיוולד, להיוולד, עוד פעם להיוולד, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד ה-50. ביובל, ב-50, שנת ה-50, אז יחרב העולם ויחזור הכל לתוהו ובוהו. מייאש? מאוד מייאש, מאוד. אני אקרא לכם אולי את הלשון שתתייאשו גם, למה רק אני? 7 שבתות שנים הם 7 שמיטות, רמז כי יחדש הקדוש ברוך הוא עולמו 7 פעמים, בכל שמיטה פעם אחת. וכן 7 פעמים עד היובל שיחזרו לטוב ובואו, וזו הדעה של עיקר חכמי הקבלה, והוא כותב, כי היובל רמז לבינה ויסוד התשובה, טוב, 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 וחתם, בשנת היובל באילך אסור להרער מה יהיה אחר כך. אבל זה מה שעתיד לקרות, חורבן פרטי בכל שמיטה יחרב העולם קצת עד לחורבן הכללי של הפעם השביעית. ככה הוא כותב. מי מסכים איתו? כמעט כולם. מה אני אגיד לכם? עוד יותר מייאש. כמעט כולם מסכימים איתו. רבנו בחייל פרשת בעלותך, הנה פרשה שלנו, פרשת בעלותך. יחרב העולם בסופו של דבר חורבן מוחלט, אך לא יהיה זה כבר באלף השביעי, אלא ביובל שהוא ה-1,050, כמו שהזכיר הזוהר נשוא. ומי עוד מסכים? ספר הקנה, ספר מערכות אלוהות, דון יצחק אברבנאל, הרמה מפנו, הרדבז במצודה דוד, מהרנש, בספר מגלה עמוקות, רבי נתן שפירו, כן? המקובל רבי משה דלאון, בספר לבנת הספיר, הציוני על התורה, הגאון מבילנה בתיקונים, כולם מסכימים לחידוש הזה. מי לא מסכים לחידוש הזה? רבנו הארי. ורבנו הארי כתב שכולם טעו. איזה יופי, איזה כוח. אני תמיד אומר, כולם היו זקנים, כולם היו נשואי פנים, כולם היו עם זקנים לבנים. ורבנו הארי צעיר, בתחיית המתים הוא יקום, אתה תראה אין לו שערה לבנה בזקן, הוא מת בגיל 37. אתה תראה, זה רבנו הארי, כל התורה שלמדנו, של המקובלים, זה רבנו הארי, כן, ילד, ברור, צעיר, בן 37, אפילו שערה לבנה לא היה לו. רבנו הארי אמר, כל המקובלים טעו, כולם טעו, וברוך השם, רבנו הארי, על פיו יישק דבר בכל חוכמת הקבלה, הוא קיבל מפורש מאליהו הנביא. בואו נקרא לכם קצת, שער מאמרי רשב"י, דף ל"ז עמוד א', אני קורא את הלשון שלו. להודיעך עניין, טעות אחד נפל בפי המקובלים, כמו ספר הקנה ובעל התמונה, אומרים כי 7 שמיטות יהיה העולם, וכל 7,000 שנה הם שמיטה אחת, וכבר עברה השמיטה הראשונה, ואנחנו עתה בשמיטה השנייה. ואתה הודיעך כי אין להאמין בדברים האלו, וסיבת מה שהביא אותם לידי טעות זה, יתבאר לך בדברנו אלה. ואז הוא מסביר, דע כי המעציל העליון יציל וכו' וכו' וכו', וכמובן שאני אתחיל להסביר לכם את כל מה שהוא כותב שם. אם תרצו תפתחו, דף ל"ז שער מאמרי רשב"י.
אז עכשיו לפי זה יוצא שרבנו ארי סובר, אין דבר כזה, אין דבר כזה. והוא הסביר בדיוק מה כוונת הזוהר 50,000 דורות, אני לא רוצה להיכנס לזה. אבל מה שכן אתה רואה, שאין שבע כאלה ויחרב בחמישית, תמחקו את זה. אלא מה? יש רק 7,000 שנה, אנחנו נמצאים בשישי, בסוף האלף השישי, החורבן אוטוטו. אז גם זה מייאש, שהחורבן אוטוטו. אז מה יהיה עלינו? אז אמרתי לכם כבר שמי שיעסוק בתורה וגמילות חסדים ינצל בלי שום ספק בעולם שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו ברכה בזה וישמור עלינו. והרב חידה כותב שיש לנו כלל, גם אם הזוהר אומר שחור ורבנו הארי אמר לבן, אז כוונת הזוהר היא לבן ולא שחור. אקרא לכם את הרב חידה מחזיק ברכה אור החיים סימן רש פי בית. תימא על רבנן בתראיה באים לחלוק על רבנו הארי בפירוש הזוהר, אשר כל דבריו סוד שעתו השמיימה, ומי שם פה לאדם אשר יאמר מהי כוונת הזוהר, אלא רק הארי נגלו אליו אלוהים, מה שהוא יגיד אמת. כותב השדה חמד סימן י' ג' בכללי הפוסקים, גם אם הארי כותב הפך משמעות הזוהר, הולכים לפי הארי ולא לפי הזוהר. למה? כי הוא הבין מה התכוון הזוהר, אתה לא תגיד לנו מה הוא התכוון הזוהר. ויש עוד רשימה של גדולים שהבינו ככה, ומי שרגיל ללמוד מכתבי רבנו הארי הרבה פעמים אמר, הוא כותב שגילה לי רבנו הארי שהוא התבודד על שפת הנילוס 7 שנים, והיה שם 7 שנים עד שנגלה אליו אליהו הנביא, והוא היה יושב על דף אחד בזוהר כמעט שבוע ימים בלי שינה על פי רוב הלילות. זאת אומרת, גם רוב הלילות הוא לא היה ישן. ומזיע זהה רבה עד שהיה מצליח להבין דף אחד בזוהר. ואחרי שהיה גומר, בא אליו אליהו הנביא ומעמיד אותו על הטעויות, או אומר לו ישר כוח על ההבנות, ומסביר לו את הכל. אז מי יחלוק על רבנו הארי בכוונת הזוהר אחרי שיש לו הסכמה מאליהו הנביא? אז ממילא רבותיי, החורבן בו יבוא, והחורבן קרב, כמו שכותב הרשב"א והאברבנאל, ולא כמו הרמב״ם לכאורה. וממילא אנחנו צריכים לחמש את עצמנו, העולם מחמש את עצמו בנשק, בטילשיות, בטילים בליסטיים, בגרעיני, בבלתי קונבנציונלי. כל זה אתה צריך לחמש את עצמך בתורה, בזוהר, בגמרא, במוסר, במצוות, בצדקות, במעשים טובים. אין ספק בעולם שאדם לא יפסיד, מעולם הוא לא יפסיד. לא מצדקה, לא מתפילה, לא מתורה, לא ממסירות נפש, עד רבה. הקדוש ברוך הוא סופר את כל שקל שאתה שם בקופה, סופר כל זהה שעזעת, כל מילה טובה שאמרת לחבר שלך, קופיוד א', כתובות גדול המלבין שיניים לחברו ממשקה וכוס חלב. כל זה הקדוש ברוך הוא שם וכותב בספר הזיכרונות. אז העולם מחמש את עצמו בנשק, אנחנו צריכים לחמש את עצמנו בתורה, במצוות, כי אנחנו רואים שהאדם אדמה כבר בוערת, רואים כבר רעידת אדמה, כבר מרגישים את האדמה רועדת מתחת לרגליים. ומי שלא מרגיש את זה הוא עיוור, הוא כסיל בחושך הולך. אם אתה לא רואה את החורבן של המדינה שעתיד לבוא, אתה עיוור. אם אתה לא רואה את החורבן של העולם שעתיד לבוא, גם בלי כל הנבואות וכל דברי חז"ל, זה כל שכן כשיש לנו את זה. אבל כשאתה מסתכל על ההיסטוריה, בין ושנות דור ודור, שאל אביך ויגד חסקניך ויאמרו לך, כשאתה רואה מה היה ואתה רואה מה קורה היום, אתה צופה את העתיד, אתה רואה מה עתיד לקרות. צריך להיות קצת נקי, קצת סטרילי, לחשב חשבונות ולראות לבד לאיזה מדרון תלול אנחנו כולנו דוארים. והדרך היחידה להינצל זה תורה, מצוות, מעשים טובים, להחזיק באינסוף שהוא נצח, ואז אנחנו נזכה לינוק להיות מהנצח. אבל מי שיעזוב את האינסוף ירד לתאום עמוקה מאוד, וילך אחרי התוהו אשר לא יועילו ולא יצילו כי תוהו המה. אז הקדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו לחזור בתשובה ולעשות רצונו כרצונו. מי שרוצה את הספרים שלנו החדשים וגם הישנים נמצא אצל אהרון בחוץ.